מה קורה? בסדר, עינת המכינים. אז ככה, קודם כל, אנחנו נשתה מיץ תפוזים. לפני הכל, סחוט טרי, 100% טבעי. ומה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה קבב של דגים. אנחנו נעשה את זה עם טחינה ובצלצלים מקורמלים כאלה קטנטנים עם סילן. חיים. אז ככה, קודם כל, אני דווקא אתחיל בתוספת של המנה, כי היא צריכה קצת יותר זמן, ואני משתמש בפצלצלים קטנים, פצלצלי שלוט, מה שנקרא. בעברית קוראים לזה פצלצלי אשקלון, זה ככה אכלה בין בצל לשום. חום הכי גבוה במחוות, ככה טובה ואיכותית. אוקיי. בעצם הערכים של הפצלים, צלצלים די דומים לבצל ו... לדעתי זה אותו קלורי השום. בדיוק. שמן קנולה, פעם באמת מעט שמן. שמן קנולה הוא שמן נהדר. הוא, בייחוד שהוא גם עובר תהליך חימום, הוא לא מאבד בשום דבר, הוא עשיר באומגה 3. ואני משתמש במוסר ים, לא חסכתי עליך. זה דג שהוא קצת יקר. כמובן מי שרוצה, פשוט לא היה היום בשוק, אבל גם אפשר להשתמש בלוקוס. מגיע לי. מגיע לך, האמת שעבדת קשה. אני פחות אוהב דגי בריכה. כמו דגי ים. נכון. זאת אומרת, אחד הדברים שאנחנו צריכים לדעת, שבדג ים יש הרבה יותר אומגה 3, הוא פחות שמן מכל דג, הוא עשיר בחלבון. תוספת נהדרת, ואני אפילו ממליצה תמיד, אפילו פעמיים בשבוע, לאכול דגים כמנת חלבון לארוחת צהריים. אז הנה, פעם קראתי מחקר של דרמטולוג שאמר שמי שאוכל פעמיים בשבוע דג, מונע קמטים. לא בדקתי אם זה נכון או לא נכון, אבל מה אכפת לי לנסות? הייתי אומר לך שעכשיו את בטוח אוכל פעמיים בשבוע דג, כי לא אכל לך קמטים. אני לוקח בצל, את, חלי, יכולה לפרוס לי דק, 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 ריגולים קטנטנים, תיזהרי אבל לא לגעת אחר כך בעיניים. בינתיים אני רוצה לקבל את זה במלח ופלפל, ככה קצת וקצת. אני בינתיים פה קוצץ בצל, זה חשוב כמובן לקצוץ בזהירות, ואני משתמש בסכין שהיא חדה מאוד, אבל מאוד נוחה לעבודה. ככה. תכף אני מוסיף את הבצל, ואתה כבר יכול להתחיל לערבב. עכשיו, אתה לא מערבב סתם כדי לשרור זמן בזמן שאני קוצץ, אתה מערבב כדי להוציא את החלבון של הדג וכדי שבסוף יהיה מין דבק כזה. אתה ממש מערבב אותו מהר, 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 מהר. בצל נכנס בפנים. בקיבוץ, אז צריך להיזהר עם חריפות היום, לא? נכון, יאללה. כי אם זה בבית אצלי, אז כל הצ'ילה נכנס. מה שבא לך, תשימי. אוקיי. כוסברה. נכנס פנימה, אני מת על כוסברה. הוא בעצם מנרבב את הכל, ניתן להם עוד כזה... אומרים, ותמיד אני אומרת שאם נאכל חמישה צבעים של ירק כל יום, נרוויח את כל הויטמינים שיש. לגמרי. בכל סלט, לדאוג שיהיו חמישה צבעים. ופעמיים בשבוע דג, אז אין לך קמטים ומרוויח. אתה רואה? אני אוהבת. רווחים. תמיד בקבב, גם עוף, נכון? וגם בשר וגם דגים, שמים פירורי לחם או ככה... לחם רטוב. כן. מה שאני עושה, אני שם סיבים תזונתיים, שגם נותן לנו מרקם כיפי ואוורירי למנה. אין טעם, אין ריח. זה בריא, נכון? בריא מאוד. חלי, כמה כדאי לצרוך סיבים תזונתיים ביום? כמה מומלץ לצרוך ביום, זה בין 25-30 גרם לכל אחד מאיתנו. אוקיי. עכשיו, אפשר גם להרוויח את זה, בין אם זה בדרך סיבים תזונתיים, בין אם זה דרך קטניות, ירקות, כוב, ברוקולי, אורז מלא, כל אותם דברים אפשר לאכול, להוסיף כל יום, להשתדל שיש בארוחה שלנו, ואנחנו יכולים להרוויח לסיבים התזונתיים. אם גם לכם יש מתכון בריא וטעים, אל תהססו, שלחו לנו אותו לדף הפייסבוק של ערוץ הבריאות, ואולי גם אתם תזכו בפרס. מתנת בנפייבר, מסייע לפעילות הקינה של מערכת העיכול. פשוט להוסיף סיבים תזונתיים יום-יום. לפתוח את הבוקר עם פרימור, זה על הכיף, כיף, כיפק. פרימור, זה לא אנחנו, זה התפוזים. מתנת סילן חצר כנרת, ככה מבשלים המבינים. מתנת סכיני ארגוס, מסורת של דיוק, ארגוס, מאז 1745. עכשיו, מה שאני עושה פה, אני מוסיף, אני בעצם בונה איזשהו רוטב קטנטן, אני שם כמה כפות של מים, נשים אותי פמלח, שמן זית, מצוין, ותכף נתחיל לקבב אותם. שמתי מעט מים ואני מוסיף דבש מרין סילן, אני מת על דבש מרין. נותן הרבה גוף ככה לרוטב. סוכר שעשוי מפרי, הרבה יותר בריא. חשוב להשתמש ככה במוצרים בריאים, טבעיים. עכשיו, אמרתי, יש לנו כבר מיץ תפוזים, במקום נוזל נשים גם שלוק קטן של מיץ תפוזים, זה ייתן עוד איזשהו קיק נחמד למנה. הכל באלתורים. טוב שאין לך פה שמן מכונות. כן. טימין. אני נותן ככה לכל זה לבעבע מהר מהר, וזה הכל. ניצור קציצות, משהו כמו 50-60 גרם קציצה, כמובן בעזרת ידיים רטובות, אתה יכול גם לעשות איתי אם בא לך, כאלה קטנטנות ונחמדות.
אחד הפלוסים הגדולים בליצור קציצה קטנה זה שאפשר לאכול הרבה קציצות בצלחת, וכשמנה משוקמת אני אוהבת לראות הרבה אוכל. נכון, אפילו במקום איזה שתיים גדולה אפשר, ארבע, חמש קטנות. נכון. מה, זה ללוס יותר פעמים כזה. גם ללוס יותר פעמים, ונראה שיש הרבה. כן, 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 ברמה הפסיכולוגית. מה, עשה פעם איזה סיני מחקר וראה שאם אתה לא עשו 36 פעמים את אותו ביס, אז מנגנון הסובה שלך במוח מתחיל ככה לפעול ופשוט גורם לך להבין שאתה שבע. תגיד, לאפה שווארמה זה נגיד 36 ביסים. אתה שבע מזה, נכון? מעולה. עכשיו באמת, שמתי פה ממש מעט שמן, כי שוב, אני לא מתגן אותם, אני ממש צולה אותם, וגם דקה וחצי מכל צד, כי עדיין האמצע יהיה כזה medium well, ושזה קצת מתקרר, זה כבר מתבשל לגמרי. כי עדיין הקציצה עם החום שלה, ככה, הרוטף שלנו חם, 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 וזה הזמן להוסיף מעט מאוד חמאה, גם לטעם, וגם כדי בעצם לקשור אותו ולהפוך רוטף טוב. Okay. עכשיו, אני גם שם מעט חמאה, וזה גם רוטף שמספיק להמון מנות, אז אין פה עניין של נכון, זה לא כזה כאילו... בוא נגיד, בכפית חמאה... בדיוק. זה לא מה שישבור את המנה. הבצלצלים נכנסים למנה ככה למטה. את קבר בדג אני שם ככה מלמעלה. ועוד משהו נחמד שייתן לו ככה עוד איזשהו כיוון של טעם, זה טחינה, שאגב הולכת מעולה עם סילן. אני כל יום כמעט אחר הצהריים, כפית סילן עם כפית טחינה גולמית ומייצרת חלבה ביתית. אין יותר טעים מזה. הטחינה עשירה בסידן, מלאה בברזל, הולכת נהדר. קצת טחינה למעלה. עכשיו, אתה יודע מה הכי כיף? זה עם לחם ככה, לנגב את הרוטף שנשאר למטה. אבל אין פחמימה, אז מותר לנו. ולקרוע עלים טריים של כוסברה. ככה. יש לי מין קטע כזה שאני לא רוצה להרוס את המנות שאני מכין. אז זה, הנה, זה לאחר. זה לאורחים, זה לאורחים, הנה, זה לפז. זה לפז. ואת זה אנחנו ככה קצת עם הרוטב. בבקשה, חילי. וואי, בזמן. ו... מרגיש ממשחק כזה של הטחינה והסידן, עם קטע כזה. מי שירבב פה את הדג. נכון? שלם. כל הזמן. אתה צריך להכין, אתה צריך שיהיה לך מסעדה לדעתי לקבב דג. זה הכול. תגיש קבב דג. שלם.